שלום, כנסו למדי ציור אונליין אחד על אחד. אנחנו בית ספר שמלמד את מקצועות העיצוב גרפי וציור דיגיטלי. כל זה מהבית, בהדרכה פרטית ואישית, עם מורה שמחובר ישירות למסך של הסטודנט דרך זום. המורה יכול לעבוד על האילוסטרטור של הסטודנט ולהדריך אותו בצורה פרטית ואישית, וכל זה מהבית. איך לצייר גרפיקה וקטורית במחשב עם תוכנת אדובי אילוסטרייטור. מה שאנחנו הולכים לעשות היום, לתת לכם קצת טיפים בתוכנת אילוסטרייטור, איך להציג את אותה גרפיקה עם ליטושים במינימום זמן. זה גרפיקה שנעשתה בתוכנת אילוסטרייטור. שעות העבודה קרוב ל-12-14, נוכל לראות כאן שיש פה משחק עצום בגוונים, ואנחנו נפרק ונראה ויהיה ממש מעניין בשיעור הזה. אז בואו נתחיל. אנחנו רואים כאן את הגרפיקה הראשונה, אנחנו רואים כאן שהבחור מסתכל פה לצד ימין, ופה אנחנו יכולים לראות שאוספנו קצת שיער, טשטשנו את האזור, הולך להיות מעניין, וגם רואים שהמבט הוא פשוט בכיוון אחר, נתן נפח אחר. יש פה אין ספור משחקים עם גרדיאנטים, ופשוט גרפיקה מאוד פשוטה. אנחנו יכולים לראות שעדיין הגרפיקה צריכה ליטוש, אנחנו יכולים לראות כאן את האזורים האלה, פה, ממש כאן, שהיא לא מושלמת, צריכים עוד לקמר אותה, אנחנו נראה לכם בדיוק איך עושים את זה, אבל בואו ניתן פה קצת טיפים איך נבנתה הגרפיקה. נלחצתי טאב במקלדת כדי לחזור לנתונים שלנו, ובואו נראה איך אנחנו עושים את זה. קודם כל נוכל לראות שהשפתיים עצמם, בקוטרול מינוס זה נראה כמו איזשהו ברק, בקוטרול פלוס רואים שהברק ממש לא כבר ברק, אבל אפשר לראות שהוא בנוי בעצם מחלקים, חלקים, חלקים. זה המשחק בציור דיגיטלי, הכל זה גוונים והשפעה של עומק וצל. נוכל לראות שככל שיש לנו צל מדגישים אותו בצבעים יותר קיים, וככל שהקו הוא פחות תופס אור, אז הוא יותר רך. כמובן שיש פה עוד משחקים של גרדיאנטים ופדרים, נוכל לראות כאן עוד כל מיני דברים, גם אנחנו נשתמש בזה היום. אז קו השפתיים נוכל לראות שהוא בנוי מהמון המון חלקים, פשוטים עם שנעשו עם הפנטול, ובואו נתחיל לעבוד, אני אעשה קוטרול ZZ, ואני אמחק את מה שיש לנו כאן, וננסה להגיע לזה לבד יחד איתכם, ותלמדו עוד קצת טיפים. אז קודם כל בואו ניקח לנו את הגרפיקה הזאת, אני עם החץ השחור לוחץ Alt, ושם לי את זה פה, ובואו נראה איך אנחנו בעצם מפרקים את זה. בואו נשים לנו את זה כאן, שלא יפריע לנו, ונוכל לראות שהגרפיקה נעולה. כלומר, היא בפקודת גרופ, אני אעשה פה מכה שם אני אנגרופ מספר פעמים, אקליק בחוץ לראות אם אני הצלחתי לתפוס את קו העיניים, עוד פעם אנגרופ, בואו נראה, עוד אנגרופ אחד. מכה שם אני אנגרופ, זה אומר בעצם פרק מקבוצה. אז נוכל לראות שהעיניים משוות לנו כאן, ואנחנו צריכים לתת לנו את הפקודה של הפוך את העיניים לכיוון אחר. אני לא אשחק עם התוכן כרגע, אני פשוט אעשה מכה שמני טרנספורם, ואני אעשה לי כאן ריפלקט, ואני אגיד לו כאן ורטיקל 90, בלי קופי, נגיד לו כאן אוקיי. נוכל לראות שאנחנו עדיין יכולים לבוא ולשנות את צבע העיניים, רואים שיש כאן הצללה של האור, זה עין שבנויה מכמה חלקים, אני רואה את הגרדיאנט שלי כאן, אני יכול לבוא וגם לשנות כאן את הצבע של הגרדיאנט, נגיד לתת לו צבע אב או כל מה שאני רק רוצה, ואני אגיד כאן, יקליק בחוץ, אני אעשה כאן קוטרול 0, נוכל לראות את העין, מן הסתם אנחנו צריכים את אותו קו שישב גם פה וגם שם, בואו ניקח גם את האזור הזה, אני הולך כאן לחץ הלבן, בוחר את קו העין, הולך לדוגם שלי ופשוט מקליק פה, או שפשוט אני בוחר את שניהם, עם החץ הלבן, לוחץ על הראשון, שיפט לשני, ואז אני יכול לשחק באמת עם, גזמתי קצת עם הירוק, בואו ניתן לנו כאן אולי איזשהו משהו קצת יותר בהיר, אפילו כזה, ניתן לנו, ופשוט אנחנו, אפשר לשחק פה עם הגוונים שלו, לגעת בזה, להגיד לו שיעלם לנו, ואנחנו כאן עם המשחק הזה. אז הבאנו את זה לכאן, בואו ניקח את העיניים מפה, נמחק אותם, ופשוט אנחנו נשים את זה במקום, ניקח את זה ואנחנו נשים לנו את זה כאן, שישב לנו ממש יפה, כבר רואים שהמבט השתנה, והמון המון דברים השתנו. אז אנחנו כאן עשינו את זה, אנחנו עדיין צריכים להסביר לכם איך אנחנו מרקחים את האזור הזה. אז בואו ניקח עכשיו את הדמות שלנו, ונשכפל את כולה, שוב פעם חץ שחור, Alt, אני משכפל את זה לפה,
ואני הולך לפרק את השערות. כלומר, אני צריך את הקטע של השיער. אז הוא בגרופ, אנחנו יכולים לראות שהוא ככה בנוי. למרות שאנחנו הולכים לראות שאנחנו פה עשינו כל מיני מניפולציות כדי שהשיער יישב לנו כמו שצריך כאן. אז מה שאני עושה, אני עושה לו מכה שימני, אני אומר לו כאן טרנספורם, ואני אומר לו כאן ריפלקט, אבל הפעם אני לא רק אומר לו אוקיי, כדי לקבל את הריפלקט שלו, אני אומר לו קופי, כלומר תשאיר לי את מה שהיה, אבל תשכפל לי את הנגדי, קופי. אז קיבלתי בעצם את החלק הזה. אנחנו עדיין צריכים לעשות פה מניפולציות שונות, אז בואו נלך לאזור הזה, אנחנו רואים שזה לא יושב לנו טוב, בואו נסובב לנו את זה קצת, ניתן לו את הקו לפה, וכבר אנחנו רואים שסידרנו, עדיין כל האזור הזה לא יושב טוב, אנחנו נסדר אותו עוד שנייה, ואנחנו נלך עם הפנטול, בואו נעשה לנו כאן הדמיה כזאת שזה יושב לנו על האזור הזה, פלוס מינוס, נלך לדוגם שלנו, שהוא נמצא לנו פה בצד שמאל, הקיצור שלו זה I, ונבחרנו איזשהו צבע כהה. אז זה יושב לי כאן, אני שם לי אותו פה, נצמצם אותו שישב לי בדיוק על הקו של החיבור, נמתח אותו, עכשיו אנחנו רוצים לטשטש אותו. אז איך אני יוצר את הטשטוש? הולך לפקודת אפקט, הולך לפקודת סטיילייז, ואני אומר לו כאן פדר, ופה אני בוחר, פה כבר בחרתי מקודם, אבל אני אתן לו פה משהו שהוא פחות. משהו כזה, גם כן זה סבבה. נוכל לראות שעדיין זה לא יושב 100%, כבר נסדר את זה, נעשה כאן קוטרול פלוס, ונוריד לו כאן את האופסיטי. עכשיו הבעיה שהכל יושב לי על הכל, אז אני קשה לתפוס את הנקודה הזאת. לכן אני עושה פקודת קוטרול Y, רנטגן, מסמן לי את האזור הזה, חוזר למצב עריכה, ואז אני פשוט בוחר את הידית הזאת, ופשוט מתקרב ומושך אותה שתשב לי פה. אני אעשה כאן קוטרול פלוס, נוכל לראות את כל העבודה. קוטרול 0, עדיין אני לא מרוצה מזה, אני אבוא לפה ויעלה לי כאן את השקיפות שישב לככה רק כדי לטשטש את האזור הזה. אפילו טיפה פה, נראה לי שזה די בסדר, טשטשנו אותו כמו שצריך. עכשיו, אנחנו יכולים לראות שיש לנו כאן כל מיני בעיות של כימורים, של משיכות, אז בואו נמשיך, נחזור לסגנון העבודה שלנו, נבוא לכאן, נתקרב, ויש לנו פה כלי ממש ממש נחמד לעשות טול, איתו אני יכול לעגל דברים, יכול לסמן. בעצם זאת היא נקודה שנעשתה, ואני יכול לבוא אליה ולמשוך אותה לכל מקום. לשים אותה פה, לשים אותה פה. כל מה שאני צריך לעשות זה לסמן את זה. או לקמר עם זה, שזה פחות נוח, או שאני עולה לעליון ואני משחק איתו. ואני יכול לבוא לפה, לחכות למילה handles, ולשחק איתו איך שאני רוצה לקמר איתו. קוטרול 0 ולהמשיך לשחק עם השערות, קוטרול פלוס, לראות אם יש לנו איזה שהם דברים שנשארו מרובעים או מלבנים, לבוא לפה לשחק איתו, להוריד, להחסיר, לעשות מה שאנחנו רק רוצים, ולהרים את זה כלפי מעלה. אפשר גם לשנות גוון אם אנחנו רוצים, לתת לו גם את הדברים האלה, קוטרול 0 ואנחנו סיימנו. אז מה שבעצם אני מנסה להגיד בסגנון עבודה הזה, זה עבודה ממש ממש מורכבת עם מיליון חלקים, יכול לראות את קו האוזן שבנוי ממיליון חלקים, חלקים שיושבים על חלקים על חלקים, ובאמת ציור דיגיטלי וקטורי יותר משובח בתוכנת האילוסטרטור, כי הוא גם יוצא לאנימציות וגם מבחינת הדפסה או באפליקציות אפשר לראות שהדברים האלה הרבה הרבה יותר נקיים גם מבחינת הרשת. אז אני פה מפרק לכם בכוונה את האוזן שתוכלו לראות איך אני בניתי אותה. אז אני יכול לראות שהדברים פה מורכבים חלקים על חלקים על חלקים על חלקים כדי להביא את כל העומק והצללה. אין ספק שתוכנת אילוסטרטור היא מדהימה. אז אם אתם רוצים לראות עוד טיפים, עוד טריקים איך לעבוד בתוכנות גרפיות, אתם מוזמנים לבקר באתר של סולו, לימודי ציור דיגיטלי אונליין, יש לכם קישור בטח מתחת לסרטון, אתם מוזמנים לבקר לראות אין ספור טיפים, ואולי גם ללמוד את עולם הגרפיקה אונליין אחד על אחד, יש לנו מסלולי לימוד ציור דיגיטלי ועוד. עד כאן בית ספר סולו שלכם, שבוע טוב והמשך יום נעים. ביי ביי. שלום, כאן סולו לימודי ציור גרפי אונליין, אנחנו בית ספר שמלמדים ציור גרפיקה והכל אחד על אחד עם מורים פרטיים שמחוברים למחשב שלנו.
סטודנט באמצעות זום, והכל נעשה בצורה פרטית ואישית, לימודי תעודה ותיק עבודות שנעשה לכל אורך הקורס. מה שאנחנו הולכים להראות היום זה טיפ קטן איך עושים הצללות וסומק או כל מה שקשור להבעה של אור וצל בציור גרפי, שזה אחד הדברים החשובים ביותר כדי להצליח לאייר גרפיקה. אנחנו יכולים לראות כאן בקו העיניים שיש לנו כאן כל מיני דברים ממש חמודים. בואו נתחיל ונוציא את הדברים שיש לנו כאן. נעשה כאן פקודת אנגרופ ונתחיל לעבוד ולפרק את הגרפיקה ולראות מה אנחנו בעצם יכולים לעשות עם הדברים האלה. אז אנחנו רואים כאן סוג של גרדיאנט, דברים שאנחנו בעצם יכולים להשתמש בהם לכל מטרה. אני אקח אותו, אני אעשה לו כאן edit copy. ואני אבוא לעמוד הזה ואני אעשה לו כאן edit ו-paste או control v במקלדת. אנחנו יכולים לראות כאן שעשו כאן סגנון של הצללה. איך בנו את הגרדיאנט הזה? אנחנו יכולים לבוא לכלי הגרדיאנט, double click עליו ונוכל לראות את כל הפרמטרים שלו. אז בואו מפה נתחיל ונראה שבחלון הגרדיאנט או שלוחצים עליו double click פה או שהולכים לווינדוס וגרדיאנט, יש לכם פה כל מיני חלונות שאתם צריכים אותם לציור ויורי, החל מקולור, סוואצ'ס ועוד המון המון דברים. ועם חלון הגרדיאנט אנחנו בעצם יכולים לבנות כל צורה שאנחנו רק רוצים עם הפנטול. אז או שאני בא עם הפנטול ובונה לי את הצורה שאני רוצה עם הגרדיאנט, או שאני מרכיב לי גרדיאנט. הגרדיאנט הזה נבנה לנו, מעבר הצבעים נבנה בכמה מהלכים. המהלך הראשון שבנו אותו נוכל לראות שהביאו לו opacity 40, כלומר הורידו כאן את השקיפות. הגרדיאנט שאני ציירתי הוא מוגדר על opacity 100, אז נוכל לראות את ההבדלים בין opacity לבין opacity. גם אם אני אשים לי אותו כאן, לא, הוא לא ישתקף כמו שאני אקח את הציור הזה ואני אשים אותו כאן. לכן אנחנו חייבים לעבוד עליו. opacity, אני יכול לבוא לפה ולראות שיש פה כמה פרמטרים, או לסירוגין אם אני אלך לחלון הווינדוס וטרנספרנסי, כאן אנחנו נוכל לקבל עוד כל מיני דברים שאנחנו צריכים. אז יש לנו כאן שני חלונות, יש כאן את הציור, יש כאן את הגרדיאנט, שאני מביא אותו משני מקומות, או Windows Gradient או Double Click על כלי הגרדיאנט, ויש כאן את החלון של Transparency, שגם אותו הבאתי דרך Windows ו-Transparency. הוא פה. אבל נוכל לראות שכאן הוא משתקף, ופה הוא עדיין לא משתקף, גם אם אני אתן לו כאן opacity שנגיד פחות, הוא לא ישתקף לי. אבל אנחנו נראה איך אנחנו מסדרים את זה. קצת על איך בונים גרדיאנט. בואו נלך לפה וניצור כאן איזשהו גרדיאנט אחר. אני יכול לו קליק פה, ואת זה אם אני לא רוצה אני שם אותו בפח, את זה אני יכול לשים פה כאן. דאבל קליק על כלי על העיגול הקטנצ'יק הזה, אני יכול לבחור כאן כחול לדוגמה. ודאבל קליק על הלבן, אני יכול לבחור כאן כל צבע שאני רק רוצה. המקרה הזה שאנחנו בעצם רוצים, אנחנו רוצים את הלבן כדי ליצור את השקף. אבל פה בגרפיקה שלנו אנחנו רואים שהוא מוגדר כמולטיפליי ולא כלבן, אם אני שם אותו פה הוא ממש אטום לי בלבן, אבל זה לא מה שרציתי. אם אני אקח אותו ויעביר אותו ממצב של נורמל, פה הוא לא נורמל, פה מולטיפליי, ופה אני אבוא לפה לחץ הקטן ונגיד לו כאן מולטיפליי, נוכל לראות איך הוא משתקף וכבר נוכל לראות איך הוא עשה את ההצללה על הגוף. אז אם אני רוצה להמשיך להצליל, כל מה שאני צריך לעשות, לקחת את זה, להגיד לו כאן מולטיפליי, ועם זה אני יכול לעשות כל מה שאני רוצה, לשים אותו, להוריד לו את הגוונים שלו בדיוק מה שיש פה, וכמובן לשחק או עם האופסיטי שלנו כאן, כדי להוריד אותו, אני קליק אפילו פה כדי לראות את הדברים האלה, או שאני עושה לו את האופסיטי כאן. אז זה ממש שיעור קטן בהצללות, עוד סוג של הצללה שאנחנו יכולים לבוא, וזה נעיף גם כן. כל זה נעיף ונעשה סגנון אחר של הצללה. נוכל לראות שזה עשינו את קו העיניים, את קו העיניים הזה אפשר ממש גם לקחת אותו ולשים אותו פה, לשחק איתו, לפתוח אותו יותר, ממש לשחק עם קו הפנים ולהביא את העומק ואת האיפור שאנחנו רצינו, ופה אנחנו כרגע לא רוצים אותו. אנחנו רוצים ליצור סגנון של הצללה אחרת, בוא נגיד פה באזור הזה. אז אני יכול לבוא לפנטול שלי, ליצור לי כאן איזשהו גוון קטן, אנחנו לא נלך על הגרדיאנט עכשיו, אנחנו לא רוצים אותו, נלך כאן על צבע אדום מלא, ואני יכול לתת לו כאן את האפקט, יש לנו כאן את הארטיסטי, כל מיני כלים של בלרינג, שאני יכול להגיד לו גוזיאן בלר,
ואני יכול לבוא, רק נגעתי בו כבר, אנחנו יכולים לראות מה הוא עושה לנו כאן, נוכל לראות שהשקף לא ממש כמו שאני רוצה, אבל יש לי כאן כל מיני נקודות קטנות כאלה שעושות את הגרפיקה. אני אלך כאן לאפקט, Document Raster Effect Setting, ואני אתן לו כאן שלא יהיה סקרין 72, שיהיה על 300. מה שהוא יעשה, יעשה את זה יותר רך, נעשה כאן קוטרול 0, כדי שנראה את כל הגרפיקה, אנחנו עדיין רואים שזה עדיין מוגזם, כל האזור הזה. אז אני אבוא לפה, שוב פעם משחק עם האופסיטי, עד שאני אקבל את המרקם שאני רציתי, וזה בעצם האזור הזה. נוכל לראות כאן איך כל הגרפיקה בנויה עם המון קווים על קווים על קווים על קווים, ולשחק עם זה אפשר ממש לקחת את הציור הזה, להראות לכם כאן את הסגנון של ההצללה, נשים לנו את זה פה, ניקח את האזור הזה, נשים לנו אותו כאן, נסמן לנו אותו, נוכל לראות איך שהכל בעצם בנוי כאן עם קווים וצורות ועוד המון המון דברים נחמדים, שבעצם נותנים כאן את כל האפקט של הכימור של גוף, כמובן שאנחנו יכולים לבוא, ועדיין לשחק עם כל הכימורים, אם זה לתת כאן את המרקם הזה שייכנס פנימה, או לסירוגין לעשות לה את האזור הזה יותר צר, אפשר לקחת גם את כל האזורים האלה, לתת לו אותו כאן, הנה אני אבוא לפה, ונוכל להכניס אותו, ובכלל אנחנו רואים שכאן עשו סוג של הצללה אחר, שהוא בעצם יותר מקטעים, כלומר צורות מלאות כדי להביא את הקו, אם אנחנו פה, אנחנו נוכל לראות שנתנו פה את הקו, ופשוט נתנו כאן גוון או שהוא כהה יותר, או שהוא פשוט בהיר יותר, כל אחד והסגנון שלו, נוכל לקבל כאן את הצבע, או לסירוגין לדגום אותו עם כלי הדוגם נגיד מפה, ופשוט לרדת בגוונים שלו לאט לאט, כדי להביא באמת את כל הכימורים שאנחנו רק רוצים. אז זהו עד פה הסגנון של מה שלמדנו היום, ואתם יכולים ליצור איתנו קשר בטלפון שמופיע למעלה, יש לכם גם קישור מתחת לסרטון, אתם יכולים לצפות באתר שלנו, יש לכם שם מסלול קורס ציור אונליין, לקבל אינספור פרטים, טיפים והמון דברים שנעשו באהבה שלכם. המשך יום טוב, סולו לימודי ציור אונליין, אחד על אחד, עם מורה פרטי שמלמד רק אותך או אותך, בצורה פרטית ואישית לתיק עבודות מצליח. המשך יום מקסים. שלום, כאן בית ספר סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין, אנחנו בית ספר שמלמד את מקצועות העיצוב גרפי אחד על אחד, וכל זה מהבית, לימודי תעודה בצורה פרטית ואישית, עם מורה שמחובר אליכם ישירות למחשב דרך תוכנת הזום. מה שאנחנו עושים בעצם היום, הולכים לדבר איתכם קצת לעולם הציור הדיגיטלי על עבודה קונספטואלית בגוונים. כל ציור דיגיטלי חייב להיות מאוד ממוקד בצבעים, ואסור להשתמש באותם מדי צבעים כדי לשמור על תהליך הציור הנכון. אלה נושאים הנלמדים גם בעיצוב גרפי בתהליכי מיתוג ובנייה לעסקים, וגם בציור דיגיטלי כדי לתת את ההוואי שאנחנו רוצים להעביר. אז שדברים יהיו נקיים ויותר ברורים לעין, אנחנו חייבים לראות שהעבודה על הגוונים זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב בעיצוב גרפי, ובמיוחד באיור דיגיטלי שהאיור יהיה יותר מקצועי. אז נוכל לראות שאכן הדברים כאן הם נראים כמו צבע גוף, אבל הם לא, זה לא צבע חום. זה צבע שנלקח מהשפופרת, וירדנו בגוונים פה כדי להביא באמת את תהליך המיתוג לציור הדיגיטלי. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו יורדים בגוונים, איך העבודה מתבצעת. קודם כל, אם יש לי תמונה או כל דבר אחר, בואו ניקח את הריבועים האלה, נשים פה איזה שלושה עיגולים, רק כדי להסביר לכם. אם אני רוצה לדגום דברים מתמונה, או בכלל ללמוד את נושא הגוונים לעומק, יש לכם כאן את כלי הדוגם שאתם יכולים לדגום מכל מקום, ונוכל לראות שעדיין הכל על אותה משפחה. שוב פעם, הסרטון הזה לא מתאים למעצבים גרפיים, מתאים יותר לאנשים שמתחילים בעולם העיצוב או מתחילים בעולם הציור ורוצים להבין איך בונים ציור נכון. אז בדרך כלל את קו הפנים אנחנו עושים אותו, את הפנים עצמם עושים את זה בצבע חום בהיר, פה הלכנו על צבע של אדום כדי להוציא את כל הקונספט שאנחנו רוצים כאן, שזה הבאה, אתה יודע מה. יכולים לראות שהיא מושרת, עם תדמה מסוימת, אז בואו נראה מה אנחנו עושים. עצם העובדה שהעיגול שלי בחור, אני אשכפל אותו כמה פעמים. איך אני עושה את זה?
חץ שחור, אלט, כל מעצב גרפי או צייר תמיד לוקח לו טון מסוים ויורד איתו במקצבים. אז בואו נלך לראשון, זה הצבע החזק, נוכל לראות שהשתמשו בשפורפרת, בקטע של להדגיש אם מדברת בשיחה, ופה אנחנו יכולים לראות שאם אני מקליק פה, דאבל קליק, נוכל לראות כאן את כל האופציות של הצבעים. אז ככל שאני יורד, אני יכול לראות שאני ממש יורד לאיזה כיוון שאני רוצה, החל מאופי הפנים, או שאנחנו יורדים אפילו כלפי מעלה, תלוי מה האזור שאנחנו רוצים, ואנחנו יכולים לראות שיש לה כל המשחק הזה פה, באמת הוא מראה לכם את הערכים שלו, שזה RGB, אפשר להתייחס גם CMYK, וככל שאנחנו יורדים יותר, אנחנו מתקרבים פלוס מינוס לאזור של הפנים, זה הראשון, ואנחנו רוצים אפילו עוד קצת לרדת, למרות שפה קצת ירדתי יותר מתאים לזה, בואו נלך לשלישי, שוב פעם פה אני לוחץ פיל דאבל קליק, ואני יכול ממש ממש לשחק איתו, ולבוא איתו עד לגוון שאני רוצה, תמיד תלוי איזה משפחה אנחנו רוצים, שימו לב, בגלל שאני בחרתי את זה, הוא ישר מופיע לי כאן, ואני יכול לרדת איתו לאזור הזה, פלוס מינוס, אפילו עוד טיפה, תלוי מה אני רוצה, כי מאוד מאוד קשה למצוא בדיוק את אותו גוון, אלא אם כן אני שם את הערכים כאן. אז נוכל לראות שבכלל בכל ציור דיגיטלי יש את הצבע השולט והצבע שיורד איתו, גם פה אנחנו יכולים לראות את זה, שהשתמשו כאן, סליחה, גם כן בשפתיים ובלשון ובאדום מפה, שמפה הצבע הסגול אדום ירדו ונתנו כאן את הדברים האלה, כדי באמת לשמור על ניקיון גרפי, זה בכל מה שקשור לציור קומיקס. מקווה שנהנתם בסרטון הזה שמסביר לכם קצת העולם הצבעים, בקרו אותנו באתר סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין, יש לכם בטח קישור מתחת לסרטון, ואם אתם כבר באתר שלנו, אתם מוזמנים לגלוש בעמוד קורס ציור דיגיטלי, יש לכם שם אין ספור טיפים, סרטונים והמון המון מידע, על איך אפשר לעבוד בתחום הציור דיגיטלי בשיתופי פעולה עם מעצבים גרפיים ובכלל בעולם הספרות, אפליקציות ועוד. שיהיה לכם שבוע טוב, סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין, ביי ביי. שלום, כאן סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין, אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי, תקשורת חזותית, בניית אתרים, חוויית משתמש וכמובן ציור דיגיטלי. אנחנו הולכים להראות לכם היום איך אנחנו בעצם עושים חלק מהציור הדיגיטלי, איך בונים עומק בתמונה על ידי זיגזגים בקווים, כדי לנפח ולתת עומק בקווי מתאר באיור דיגיטלי. אז בואו נתחיל, יש כמה שיטות, כמו שאתם יודעים באילוסטרייטור, הסרטון מתאים לאנשים שיודעים קצת את התוכנה, או אנשים שרוצים בכלל להבין כמה קל לצייר באילוסטרייטור, כל סוג של איור. אז באמת נוכל לראות כאן שיש כאן אין ספור טריקים, החל בעשיית שערות ובדברים שהם עוקבים, אז בואו נראה איך עושים את הדברים האלה. אני אראה לכם כמה טכניקות, כל אחד ייקח מפה את משהו בעצם הוא רוצה לעצמו. אז בואו נתחיל. קודם כל, איך אנחנו יוצרים את הדבר הזה? יש לנו מברשות כאלה, ובמידה ואין לכם מברשת ואתם צריכים לשכפל דבר באילוסטרייטור, הדבר מאוד מאוד קל, אנחנו לוקחים, בואו נעשה קצת קוטרול פלוס, לוקחים את החץ השחור, לוחצים על Alt, ALT במקלדת, זה נמצא משמאל למקש הרווח, וכל מה שאנחנו עושים, אנחנו מקטינים אותו ומשכפלים Alt, רואים דאבל במקלדת ומשכפלים, אפשר אפילו לסובב אותו, להקטין אותו, ופשוט לשים אותו איפה שאנחנו רוצים. אז איך הגעתי לזה בעצם? יש מלא שיטות, בואו נעשה לכם שיטה הכי פשוטה, למתחילים, ניקח ריבוע כזה, פשוט, הכי טוב, פשוט לעשות לכם ריבוע, אתם יכולים להוציא את זה מהכלים האלה, ואני הולך כאן לכלי הנקודות, ובעצם אני רוצה פה לשחק איתו. להעיף כאן דברים ועוד כל מיני דברים. אז איך אני בעצם מוצא את הכימור הזה שאני עשיתי כימור כזה יפה? אני הולך כאן לאובג'קט, envelope distort, בחצי דקה, make with warp, ואז אני בא לפה, בוחר את הדבר הראשון, אפשר פה לשחק איתו איך אתם רוצים את זה שזה יהיה, אם אתם רוצים ככה או ככה, בואו נעשה לו את זה, אוקיי? לאחר מכן אני אומר לו כאן object ו-expand, אני אומר לו כאן אוקיי, וחוזר למינוס, לא לפה, לפה, למינוס מפה, את זה משכתי מכאן, הנה מינוס, בוא נעשה לו כאן מינוס, קיבלנו את הראשון,
מינוס קיבלנו את השני, ואז קיבלנו את הדבר הזה. מה שאנחנו צריכים לעשות באמת זה רק לשחק איתו קצת עם הדברים האלה, לצמצם איתו, לשחק איתו, ויש לנו כבר איזשהו סגנון. אני יכול אפילו להוסיף פה עוד נקודה, ופשוט להרים את זה כלפי מעלה. הנה, יש לנו את הדבר הזה. ואפשר להמשיך לשחק עם זה עוד ועוד ועוד, או עוד שיטה. אני יכול פשוט לקחת לי אליפסה, וגם כן Object Envelope Distort, Make with Warp, Tick Tock Tock, ונגיד לו כאן OK, Object ו-Expand. פה הבעיה שלנו שזה מול זה, שכאן יש לכם כבר את כל הנקודות וכל הדברים, רק שפה זה מוסיף לכם עוד נקודות. אפשר להישאר עם זה, אפשר להישאר עם זה, אני דווקא אוהב את העליון, כי הוא בעצם הוא מאפשר לי לתת לי כאן את התנועתיות, אז אם אנחנו רוצים להוסיף נקודה, להחסיר נקודה, פה יש לנו את המינוס, להוסיף נקודה זה הפלוס, אנחנו יכולים גם עם החץ הלבן, לבוא לחץ הלבן, לסמן מבחוץ את הנקודה ולהרים כלפי מעלה, אם את זה אני לא רוצה, באתי ואמרתי לו כאן מינוס, אני יכול עם החץ הלבן לבוא ולשחק איתו, ולהגיע איתו לכל מקום שאני רוצה, והנה עוד אחד שאני יכול להעיף אותו גם כן, לא צריכים אותו. מה שנשאר לנו עכשיו זה באמת לקווץ אותו קצת עם השחור, לסמן את זה ככה, ויש לנו כאן את כל הדברים האלה. אז בוא נגיד שאנחנו יצאנו נקודת הנחה שהגענו לנושא הזה, בוא נקטין אותו עוד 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 עוד, נסובב ויש לנו את זה פה, אנחנו יכולים להגיע לכל מה שיש לנו כאן בסגנון הזה. עכשיו אני רוצה ללמוד לכם איך עושים זיגזג, יש לזה באמת כמה שיטות. בואו ניקח את זה ושוב פעם חוזרים למלבן שלנו. יש לכם פה כלי ממש מדהים שנקרא רפטול. הוא כלי המעוות. דאבל קליק על כל אחד מהם, אתם יכולים לקבוע כאן את הערכים של האורך של העיגול. אז אני בכוונה אקטין אותו קצת, כי נראה לי שהוא קצת גדול מדי. בואו נעשה 15 וניתן פה גם 15, אז העיגול שלי הרבה יותר קטן. אתם רואים, אני יכול לשחק איתו איך שאני רוצה. ממש ממש בעיצוב, או שאני עומד על זה, וגם כן מושך איתו כאלה, ולעשות איתו את כל הקפצוצים האלה שאנחנו צריכים, או לסירוגין אני יכול לבוא גם לזה, ופשוט לשחק איתו ככה, ולהרים אותו, ממש במשחק שלי, אני מושך את זה כלפי מטה. עוד שיטה ממש מדהימה, ליצור גבות וליצור המון דברים, וזה פקודת הזיגזג, שימושית מאוד בעולם האופנה. אני בא לפה, בוא נשכפל שלי את זה, אני עומד על שחור, אלט, מושך כלפי פה, ואני הולך כאן לאפקט, אני הולך כאן לדיסטורט ולטרנספורם, יש לכם פה המון המון דברים נחמדים, יש לכם את הרפן שיכול לעשות לכם את כל הדברים האלה פה למה, אנחנו רואים, אתם רואים איך הוא עושה לכם את זה, ממש פה, יכול להגיד לו שיהיה סמוטי יותר, ממש בניתי לו את כל זה, הוא משחק לי פה, או בוא נגיד לו כאן אוקיי, ונשכפל אותו. נגיד לו עכשיו כאן Object ו-Expand Appearance, ואז אני יכול גם לשחק עם החץ הלבן בכל הנקודות, בכל מה שיש לכם כאן למעלה, אנחנו יכולים לראות את זה. כמובן שאם אנחנו רוצים תנועתיות וכאלה, אני יכול לקחת אותו, להקטין אותו, אני רוצה שיהיה יותר מקומר ממה שיש לי כאן, אני יכול להגיד לו עוד פעם Object, Envelope Distort ו-Make with Warp, אז אפשר לשחק איתו כמה שאנחנו רוצים, לכוונן איתו, ממש באיזה זווית אני רוצה אותו, דברים שבאמת חוסכים למהר הדיגיטלי. או, יש לנו את האפשרות, שהיא גם נחמדה, לא תמיד מצליחה, אבל אפשר לנסות, אני פה בא ואומר לו כאן את הזיגזג, מסמן את שניהם, אומר לו כאן את האפקט, שוב פעם דיסטורט וטרנספורם, הרפן מדהים מאוד, בוא נלך כאן לזיגזג, הוא כבר יוצר לנו איזשהו משהו נחמד, ומה שאני יכול לשחק איתו זה איך אני רוצה שהדברים יהיו מקומרים, או שאת זה אני שם אותו פה, אני יכול להגיד לו בכלל סמוט, אז כל הדברים האלה בעצם מתקמרים לכם ואפשר לשחק איתם, אפשר לראות את זה פה. אז אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים, עוד טיפים, עוד דברים ממש מדהימים מעולם העיצוב הגרפי, אתם מוזמנים לבקר באתר של סולו, יש לכם קישור מתחת לסרטון, או שאם אתם כבר באתר של בית ספר סולו, יש לכם שם קורס ציור דיגיטלי, תוכלו לראות איך בונים את כל הדברים האלה. הלימודים אצלנו זה אחד אל אחד בצורה פרטית ואישית עם מורה שמחובר אליכם אונליין דרך זום. המורה יכול לראות את המסך שלכם ולהסביר לכם צעד אחרי צעד איך לעשות דברים. אתם מתרגלים והכל נעשה באינטראקציה אישית ופרטית
ללימודי תעודה ותיק עבודות, שזה דבר חשוב בתחום הזה. שבוע טוב, סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין, ביי ביי. שלום, כאן סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין, אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב, תקשורת חזותית, גרפיקה, מוחשבת, ציור דיגיטלי ועוד. אתם מוזמנים לבקר אותנו באתר של סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין, אם יש לכם קישור מתחת לסרטון. הבית ספר נותן שירותים אונליין אחד על אחד עם מורה פרטי, שמחובר לסטודנט ללימודי תעודה ותיק עבודות, שזה הדבר הכי חשוב. כיום כדי לעבוד בתעשיית ההייטק או בכלל כפרילנסרים בעיצוב. מה שאנחנו הולכים לדבר היום על ציור דיגיטלי, ציור קומיקס, ואנחנו ניגע בנקודה של הכנת הרקעים. על ציורים כבר הכנתי לכם אין ספור סרטונים וטיפים, אז אנחנו יכולים לראות כאן רקעים ממש נחמדים של עיגול חוזר עם רווח, וגם פה אנחנו יכולים לראות את אותו קונספט אבל עם רווחים אחרים. אז בואו נראה איך אנחנו מתחילים. הסרטון מתאים גם למתחילים שרוצים לדעת בכלל מה זה ציור דיגיטלי ויש להם תוכנת אילוסטרייטור. אז יש לנו פה שני חלונות שאנחנו צריכים, יש לנו כאן את חלון הקולור, יש לנו כאן את חלון הסוואצ'ס, אותם הבאתי תחת קטגוריה של Windows Color, Windows Swatches. כדי שיהיה לכם בבית את אותה סביבת עבודה שעשיתי פה, אנחנו צריכים ללחוץ על שלושה כפתורים. הכפתור הראשון שלנו, כפתור חלון, אותו דבר, זה Windows Workspace, ופה אתם אומרים לו כאן Painting. לאחר מכן באים לפה עוד פעם Windows Workspace, אומרים לו כאן Reset Painting. אחד, שתיים. והדבר הכי חשוב, זה ללכת ל-Windows Toolbar ולהגיד לו כאן להיות על Advanced, ולא להיות על Basic. הברירת מחדל של Illustrator זה להיות על Basic. כשאנחנו על Basic, חצי מהפקודות פה לא עובדות. אז גמרנו עם הקטע הטכני, בואו נתחיל, איך יוצרים עיגולים, איך יוצרים את הרקע מתחת, יש הרבה עבודה. בואו נעיף את העיגול שאני עשיתי קודם. אז אני באתי לפה לכלי העיגולים, ומשכתי את זה, לחצתי פה לאחר מכן, אז יש את כל זה בחוץ, ואני לוחץ כאן שחור לבן בחלון הכלים, זה נקרא חלון הכלים, שחור לבן שיביא לי את זה. אז אם אני רוצה ליצור את אותו עיגול, אנחנו עושים, לוחצים שיפט, ואז אני יוצר את זה העיגול פרופורציונלי. בלי שיפט לחוץ בעת בניית העיגול, אני אקבל אליפסות. שזה גם כן נחמד, תלוי מה אנחנו רוצים. חץ שחור, אני מסמן את הכל בהקפה, ואני לוחץ כרגע דלית. אז בואו נתחיל, אני עושה כאן עיגול גדול, ואנחנו נבין את כמה תבניות הפאטרנים פה. ואני לוחץ כאן על צבע. הבעיה שלנו שנוכל לראות שיש לנו כאן סטרוק שהוא שחור. אנחנו רוצים בעצם לבטל אותו, אז איך אני עושה את זה? חוזר לשחור, נסמן אותו, וכאן נוכל לראות פיל וקו מתאר סטרוק. מאוד חשוב שתשימו לב איפה אני לוחץ, כדי לעשות את זה בבית ממש באותו צורה. אז אני לוחץ על הסטרוק הזה, הוא מראה לי סטרוק, המחבר יראה לכם סטרוק, הוא למעלה, ואני יכול לבוא פה מתחת בקו האדום, ללחוץ או כנן, או בחלון הסוואצ'ס אני יכול ללחוץ כנן. מאוד חשוב, לאחר העבודה הזאת, הביטול של הקו, אין לנו עכשיו כאלה קו, אנחנו חייבים לחזור שהפיל שלנו יהיה למעלה, אם לא, לא נוכל לעשות את זה. אז אנחנו עשינו כאן סטרוק, אמרנו לו כנן, באנו לפיל, ודאגנו שהוא יהיה למעלה, ולא זה, כי אם לא, זה לא יעבוד לכם. ובואו נעיף גם את זה, ניקח אותו ונשים אותו כאן. הבעיה שאני הולך ליצור כאן שני בעיות. הפקודה היא מאוד מאוד פשוטה. קח את העיגול, תגרור אותו לחלון הסוואץ' הזה. גררתי אותו לפה. ולאחר מכן אני צריך לבנות ריבוע. בוא ניקח, עשינו כאן ריבוע, ונוכל לראות שהריבוע שלי הוא כרגע בצבע ירוק. כל מה שאני צריך לעשות זה ללחוץ על העיגול. הבעיה שלנו כאן שהוא אחד ליד השני, ואנחנו רוצים את זה בתזורת קלה. אז זה אחת הבעיות שאנחנו הולכים עכשיו לפתור אותן. איך אני עושה את זה בעצם? אני הולך ונותן לי כאן מרווחים. איך אני יוצר את המרווחים? אני בא לפה לשחור, בוחר אותו, ויוצר לי איזשהו מרווח כזה, בדיוק מה שאני רוצה. אני אעשה את זה בערך לא ממש אותו דבר. בוא ניקח אפילו אותה, את זה לפה. אפשר גם שלושה, זה לא ממש משנה. ואני לוקח את כל זה, שם אותו כאן בחוץ, אני יכול לבוא לכל זה גם, לסמן אותו משחור, להגיד לו כאן גרופ, ולגרור אותו מפה לפה. לאחר מכן,
אני בא לכאן, מסמן לי כאן חץ ריבוע על הכל, כמו שעשינו קודם, ואני לוחץ על האוסף שלי. אז קיבלנו את זה, היינו צריכים לצמצם אותו יותר, או לפעמים אפשר להכניס אותו בשלוש עיגולים, שזה גם כן אופציה. בוא נעיף אותם, ניקח את זה, נעיף את זה, נעיף את זה, כל אלה ניקח אותם, אנחנו נכניס אפילו במספר צבעים, במספר דוגמאות, כמה שאנחנו רק רוצים. אני יכול לבוא לפה לתת לו גם צבע אחר, ולתת לזה גם כן צבע אחר, ואני יכול לבחור גם רק שתיים, אם אני רוצה, ואני שם אותו פה, ולוקח את כל זה, ושם אותו, בוחר את זה. עכשיו, מה שאנחנו בעצם עושים פה, זה הדבר הבא, הפעם בצורה הרבה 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 יותר קטנה. אז בואו נעשה כאן עיגול קטן, ניתן לו כאן צבע כחול, זה לא ממש משנה, נעשה כאן קונטרול פלוס, נלחץ שוב פעם שחור, מכה שאלת, ונשכפל אותו, סימנו אותו כאן, ניקח את כל זה, נגרור לפה, ונעשה לנו קונטרול 0, נזרוק אותו, פשוט נפתח לנו אחד כזה גדול, ופשוט נלחץ על זה. אז אנחנו מקווים שנהנתם בסרטון שלנו. יש לנו עוד משהו קטן להראות לכם לפני שאנחנו הולכים. אנחנו רוצים ליצור את הרקע מתחת. אז מה אני עושה? אני אנעל את זה קודם כל את הריבוע שלי ונשלח אותו גם אחורה. Arrange, Send to Back. לאחר מכן אני אעשה לו כאן Object Lock לסלקשן, שלא יעוף לי ולא יזוז לי. ואני אעשה כאן עוד ריבוע. בוא נשים את הריבוע שלנו פה, ניתן לו כאן צבע. כל מה שאני צריך לעשות זה מכה שמני Arrange, Send to Back. אנחנו יוצרים כאן את התובנית שאנחנו בעצם קיבלנו. כמובן שאם אני עכשיו הולך להכניס עיגולים הרבה יותר קטנים, כאלה לדוגמה, בואו ניתן את הצבע הזה, ניתן את הצבע הזה, יאללה צהוב. אני אקח אותו, אני אשכפל אותו כמה פעמים, ככל שזה יותר קטן אז הריפיט שלכם הרבה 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 יותר קטן. אני אקח את זה, נשים לנו פעם אחת פה, נעיף את כל אלה, גם את זה, ניקח את זה, נשים אותו פה, ואז נוכל לראות שהכל בעצם יותר קטן. אם אני לוקח נגיד את כל הגרפיקה שלי, אני יכול להגיד לה או את זה, או את זה, או מה שאנחנו בעצם יצרנו קודם. מקווה שנתם בסרטון שלכם שבוע טוב, סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין, בקרו אותנו באתר בקישור מתחת לסרטון, או אם אתם כבר באתר שלנו, יש לכם קטגוריה של קורס ציור דיגיטלי, תוכלו ללמוד איך לעשות טיפים וטריקים ולצפות בסרטונים נוספים שעשינו, איך עושים כל מיני אפקטים נחמדים, עבודה מברשות ועוד. שיהיה לכם שבוע טוב.